אני לא מוכן יותר להיות בן אדם פשוט. מעכשיו אני אהיה בן אדם חשוב. ואז הוא מתחיל לדמיין שהוא בן אדם חשוב, ואז הוא כבר מתחיל להביא הוכחות לכך שהוא בן אדם חשוב. הוא הולך ברחוב, ואתה רואה את הרכב והוא שעצר שם, למה הוא עצר? בשבילי, הם עוקבים אחריי, הם רוצים אותי, זה שמנסים לצלם אותי, לא כל הדברים, למה? הוא מנסה להוכיח לעצמו שהוא בן אדם חשוב. עכשיו, איפה זה נובע? כי הוא מרגיש שהוא לא מספיק חשוב. עכשיו, מה קורה? שאם אתה בא לבן אדם כזה, ואתה אומר לו, תקשיב, אתה טיפש, אתה מטומטם, זה לא נכון מה שאתה מדמיין, מה אתה בעצם אומר לו? אתה לא בן אדם חשוב. מה זה גורם לו בתת מודע? להגיד, מה פתאום? מה פתאום? הם יגידו לי שלא? אני עכשיו אביא להם עוד שלוש הוכחות שאני הכי חשוב. אז הוא עוד יותר, ואז הוא עוד יותר מתחיל לדמיין דמיונות שהוא חשוב. אתה עוד אותו מחזק לו את ההגדה. בגלל שאמרת לו. בגלל שאמרת לו, אתה משוגע, אתה טיפש, נגיד לא, את מישהו, זה דווקא עושה את ההפך, כי הוא מתחיל להגיד, באמת, מה פתאום, הם בכלל לא יודעים כמה אני חשוב, אני יותר חשוב מחשוב, הוא מתחיל לבוא חוכות. לעומת זאת, אם הוא אומר, את יודעת, רודפים אחריי, וזה וזה, ואת אומרת לו, כן, יכול להיות באמת, אולי אתה בן אדם חשוב, את רק לא מבין את זה, או דברים כאלה, אתה מכניס לו לראש שאתה אוהב אותו, שאתה מעריך אותו, אומר, רגע, אז הם כבר חושבים שאני חשוב, אז אני לא צריך לדמיין. כאילו, אני יכול לשאול, אם נגיד אומרים לו, אתה בן אדם חשוב, אוהבים אותך, בלה בלה בלה, אז הוא כבר לא צריך לבלף, הוא לא צריך להגיד, הוא לא צריך למצוא עוד הוכחות לכך שהוא בן אדם חשוב, כי הוא אומר, הנה, הם כבר אוהבים אותי, בסדר, הכל יסתדר. כן, ככה אתה חושב שזה... זה לא ככה, אני חושב ככה זה. איך אני יודע שככה זה? מי אמר שככה? זה נסביר לך. בן אדם עושה את מה שהוא חושב שעשה לו טוב. זה הגיוני כאן. מה בן אדם חושב? מחשבות שעושות לו טוב. אם המחשבות היו עושות לו רע, הוא לא היה חושב אותן. עכשיו, אם בן אדם חושב מחשבה, והוא אומר, המחשבה הזאת עושה לי רע, נכון שהיא עושה לו רע, אבל היא עושה לו יותר טוב מרע. עכשיו, אם מישהו אומר, אני בן אדם מאוד חשוב, אני חשוב כמו נשיא ארצות הברית, וכשאני יוצא לרחוב, המסוקים בשמיים מחפשים אותי, רגע, ואם אין מסוקים, הוא יגיד, הם מסוקים בלתי נראים, הטכנולוגיה הכי מתקדמת שעוד להמציא אותה, והם עוקבים אחרי זה. למה? מה זה נותן? עושה לו טוב. שאתה אומר לך, מה זה עושה לו טוב? שהוא אומר שהוא חשוב. שהוא מבוקש, שהוא בעל עניין, שהוא בעל משמעות, הנה דוגמה נוספת, בעל משמעות. נגיד שמישהו חושב שהחיים שלו אין להם משמעות. הוא נגיד רואה שמישהו מקים עסק, הוא אומר, אוקיי, הוא הקים עסק, עשה משהו, הוא הזה, עשה משהו, הוא אומר, ואני, מה המשמעות שלי? הוא אומר, רגע, חייב להיות שיש לי איזה משמעות, כנראה שאני מעורב באיזה משהו ואני לא יודע במה. נכון, למה? כי הוא צריך ליצור משמעות, אני יודע שזה גם, אבל הוא צריך ליצור משמעות. הוא מחפש איך ליצור משמעות. הוא לא מודע לזה? לא. הוא לא מודע לזה. כמו הרבה אנשים שלא מודעים להרבה דברים, הוא לא מודע לזה. הוא מבלף בשביל ליצור משמעות, יש לו רצון חזק מאוד ליצור משמעות, אין לו כוח לקום בבוקר להקים עסק וליצור משמעות, אין לו כוח ללכת לכתוב ספר וליצור משמעות, אומר, טוב, בוא נמציא איזה משמעות, בוא נגיד, בוא נניח משהו מסוים. זה נקרא חולה נפש? גם, בשפה שלנו החברתית, כן. מי אמר שזה נכון? מי אמר שמה נאמר? הספר הזה. מאוד פשוט, כל בן אדם, הסברתי קודם, תהיית פה קודם? אני שמעתי, אבל זה הסבר אחד, יכול להיות עוד הסברים. תן הסבר שלך. לא, אני לא אתן הסבר, אבל זה לא עונה על דברים שהם... אני יודע, יש דברים שהם מחויבים. בן אדם שאוכל, אם אתה רוצה שהוא יפסיק לאכול, תן לו להיות שבע. זה הכל, אם הוא יהיה שבע, הוא לא יאכל. בן אדם שנהנה מכך שהוא חושב משהו מסוים, אם תמלא לו את הרצון הזה, הוא לא ירצה את זה. אבל מי אמר שיש לו מניע, הוא עושה את זה כי הוא נהנה, לכל שיש לו מחלת נפש, ושזה לא עובד בצורה שתיארת. אז איך זה עובד? אז זה יכול להיות מהדברים. שרק, אני מדבר איתו, שנייה. איך? למשל, אם אני אקח את התופעה הזו שבן אדם מאמין באלוהים, הוא מאמין שמישהו מסתכל עליו כרגע, הוא מאמין שהוא לא נבד. יש לו חיסרון, נכון. למה הוא מאמין באלוהים? כי הוא, נגיד, היה לו רע בחיים. והוא חשב, אלוהים יעזור לי, אבל אם תיתן לו ללכת לאיך אלוהים, איך הוא יכול להסתדר בלי אלוהים, הוא לא יצא לא ימין באלוהים יותר, לדוגמה. מה הוא? לא ימין באלוהים יותר, נניח. לא בטוח שזה הסבר, יכול להיות. מה לא בטוח שהסבר? מה לא בטוח? שמה שאמרת עכשיו, זה הסבר ללמה בן אדם נמצא לבד בבית, הוא מרגיש שמסתכלים עליו, שאלוהים מסתכל עליו, מרגיש שהוא לא לבד, הוא מרגיש שיש לו בגלל שבך. יש לו מלאכים, שיש דברים, שיש זה. אוקיי. זה לא בהכרח נובע מתוך... חיסרון או שהוא היה לו רע, כאילו... כשאתה אומר זה לא בהכרח, אתה מדבר בטוח שזה לא בהכרח. אני אומר מה שאני חושב, אתה אומר, תראה, אבל זה לא בהכרח ככה. אתה במחויב... רגע, שנייה, אני מדבר איתו. אתה כאילו במחויב, אתה אומר, תראה, אבל זה לא בהכרח ככה. אתה בטוח שזה לא בהכרח ככה? כן.
אז למה אתה בטוח שזה לא בהכרח כך? אולי זה בהכרח ככה? אני אומר עמדה. אתה בטוח שיש אופציה שלו, אתה בטוח שיש אופציה שלו. אולי אין אופציה שלו. אתה אמרת שזה מחויב. יש דברים שהם תמיד נכונים. אני מסביר לך, בן אדם שהוא לא צמא הוא לא ישתה, בן אדם שהוא לא רעב הוא לא יאכל, זה בטוח. אם אני רואה שבן אדם אומר, בן אדם נגיד מספר, נגיד שהוא חשוב כמו נשיא ארצות הברית, נניח. אוקיי, ואתה מדבר איתו. ואתה אומר לו, מה אתה חושב על זה? ואז אתה אומר לך, אני חשוב, אני בן אדם חשוב, בלה בלה בלה. נגיד, והוא מזכיר את המילה הזאת הרבה פעמים. זאת אומרת, שמה נותן לו הדבר? שהוא מרגיש שהוא חשוב? יכול להיות שכשהוא אומר חשוב, הוא מתכוון להגיד משהו אחר, בסדר? אבל בגדול, זה הכל. אם תגרום לו להרגיש שהוא חשוב, בלי קשר, הוא לא יצטרך את זה. זה נכון. אבל יכול להיות אולי, זה לא מכיל את הכל, אבל יכול להיות, כמו דוגמה שאני נתתי, שבן אדם נמצא לבד בבית ומרגיש שמסתכלים עליו. תשאל, צריך לבדוק למה הוא חושב שמסתכלים עליו. וזה פרנויה כבר. היא דיברתי, היא דיברה, מה יכול לגרום לבן אדם לחשוב שהוא... אבל מה ההבדל בפרנויה? מה ההבדל, מה ההבדל? שמעת מה אמר לך? אתה עכשיו, אתה איתי? עכשיו בוא נגיד שבן אדם נגיד אומר, אני בבית, אני חושב שמסתכלים עליי. צריך לראות מה זה נובע. אבל זאת מחשבה שלא משרתת אותו. עוד פעם, תראה, אנחנו דיברנו על מחשבות שעושות לו טוב. היא שאלה אותי, מה יכול לגרום לבן אדם לדמיין דברים? למה דווקא שעושים לו רע, שעושים לו טוב? איך יכול להיות שהוא פתאום מתחיל לחשוב את זה? למה שבן אדם יחשוב שיש קודים מסוימים בעולם, נגיד, למה? כי נגיד לדוגמה, נגיד, הוא הרגיש בודד, והוא לא ידע איך למצוא דרך בחיים, והוא אמר, טוב, מי יעזור לי? הנה, בוא נניח שיש שם איזה קוד. זאת אומרת, לא יצויר, שהיא תאמר לו, הנה, מה אתה, אתה לא יודע איך להסתדר? הנה, אתן לך פתרון. אז מה אני צריך את הקודים האלה? יש לי פתרון אחר. עכשיו, אלא מה, שבאמצעות דו-שיח עם הבן אדם, עכשיו, רוב האנשים שמדברים עם בן אדם כזה, אין להם מושג מה לעשות, אומרים לו, אתה משוגע, אתה חולה, קח תרופות, הוא אומר, אני לא משוגע, אתה משוגע, ואז ממשיך. עכשיו, לעומת זאת, אם אתה לא נלחץ ממנו, מסיבות כאלה ואחרות, נגיד, הוא אומר, אני רואה קודים בעולם, קודים. אז אתה לא נלחץ, אתה אומר, אוקיי, ומה אתה חושב על הקודים האלה, ומה זה אומר לך, ומה המשמעות שלהם עבורך, ומה זה מייצג עבורך, וכו' וכו' וכו'. בדרך כלל אתה מאתר את המהות של המחשבה הזאת, אז אתה אומר, אוקיי, עבורו קודים מייצג, נגיד, דרך להתמודד עם שעמום, עבורו קודים מייצג דרך למצוא פתרון לבעיות, עבורו קודים מייצג זה וזה, עבורו... ואז אתה מביא, אחרי שאתה מבין את זה, עכשיו אתה יכול לתת לו בצורה עקיפה, בצורה ישירה. כשאתה מבין את עצמך, אתה יכול להבין אותו. זאת אומרת, זה נושא אחר, זה נושא אחר, זה נכון, אבל זה אחר, אני אומר עוד פעם. הבן אדם מטורף, אוקיי, שנחשב למטורף, אומר משהו מטורף. עכשיו, אם אתה גם מטורף, אז אתה נלחץ מהטירוף שלו, כי זה מאיים עליך. אתה אומר, הוא אומר כזה דבר, אולי זה נכון, ואז אתה נלחץ, ואז אתה אומר לו, אתה... מבינה את הכוונה? כן. כי מה שקורה, נגיד, שהוא אומר לך, נגיד, אומר לך, תקשיב, אתה יודעת, אני חשוב ככה וככה. למה יש אנשים שנלחצים מזה? כי הוא אומר, רגע, אולי זה נכון. אז הוא מתחיל לחשוב, רגע, אולי אני אתחיל לחשוב שזה נכון, אז אני אשתגע. אז אני צריך להגיד לו שהוא טועה, כדי לא לחשוב שהוא צודק, כדי שאני לא לחשוב שהוא צודק. לא, זה לא במודע, זה לא במודע. אתה אומר לו שהוא, אתה צועק עליו כי אתה מפחד להסכים איתו. מה? אתה אומר לזה כזה יזוי, סך. אבל אתה צועק עליו, מה אכפת לך? שיגיד מה שהוא חושב. אבל למה זה מלחיץ אותו? למה זה מלחיץ את החלק מהאנשים? כי זה מרגישים מאוימים, אומרים, ואם אני אתחיל לחשוב ככה, ואם יתברר שזה נכון. כאילו פחד מהמחשבה הזאת? כן, אתה אומר, אני חייב להגיד שזה לא נכון, כדי שאני לא אחשוב שזה נכון. רגע, שנייה, אם אתה לא נלחץ, אז אתה מדבר איתו, אתה מדבר איתו, אומר, אוקיי, מה זה מייצג, מה זה אומר, מה זה נותן לך, מה פה, מה שם, מוצא את הדבר, אז מטפל בזה, ואז הוא לא צריך יותר את הדמיון הזה. יש כאן... אבל כשהוא מספר משהו, כן, אז איך אני... להתעניין, לשתף פעולה, כאילו, להיות איתו במשחק. אמרתי, אני רוצה גם את המשחק הזה, אמרתי, אני לא רוצה להשתתף איתך, מה, רק את פעם? לא, אבל צריך לעשות את זה גם בחוכמה, כי אז את יכולה עוד לדפוק את זה, כי את יכולה עוד לגרום לו עוד יותר להאמין למה שהוא חושב, וגם צריך לדעת לעשות את זה בזהירות. אם תגידי לו, טוב, גם אני רוצה, תסביר לי איפה המסוקים שרודפים אחריך, עכשיו את יכולה עוד לגרום לו להיכנס עוד יותר לדמיון שלו ולהשתגע.
צריך לדעת, צריך לדעת להזדהות איתו, אבל לא יותר מדי. צריך לדעת להזדהות איתו רק כדי להוציא את האינפורמציה, אבל לא מעבר לזה, כי אם אתה תזדהה איתו יותר מדי, הוא כבר יכול להתחיל להאמין לעצמו. זאת אומרת, אם הוא נגיד אומר לך, תדעת, נגיד רודפים אחרי המסוקים, נניח, שנייה רגע, שנייה, והוא נגיד בלב שלו אומר, אוקיי, אבל יכול להיות שזה לא נכון. אז פתאום אתה אומרת לו, נכון, נכון, איפה המסוקים? אז גם כבר הספק שאלה אם זה נכון או לא, אז הוא אומר, רגע, וואלה, גם היא חושבת, אז הוא כבר מתחיל לחשוב שזה נכון. אז מה אנחנו נגיד? רגע, סיבן, לכן צריך לדעת, את צריך לדעת. אז תגיד לי את המשפט הנכון עכשיו. אני לא יודע, לפי ההקשר, זה כמו שהוא שאל אותי, מה להגיד, לפי ההקשר. צריך לדעת כמה אני יכול להזדהות איתו כדי לצאת עדו חובה שהזדהיתי איתו, ולרכוש את אמונו, ולהוציא ממנו את המידע ולעזור לו, בלי יותר מידע להזדהות איתו. אוקיי, אבל כשהוא אומר לך עכשיו, אני צריך לא צריך... זה כמו צריכה להיכנס לתוך הביוב בלי להתלכלך, משהו כזה. אולי טיפה מתלכלכת, אבל צריכה לא יישאר שם. אני מבינה, אבל מה אתה אומר במקרה כזה? הוא אומר לך, תקשיב, אתמול יצאתי לרחוב, כולם מסתכלו עכשיו עליי, את לא מבינה מה קורה. כולם מסתכלים עליי. אוקיי, לדוגמה, מה הרגשת? מה זה אומר לך, נגיד? לא הבאת הזדהות יתר, כי את כבר בהזדהות יתר, את כבר בטוב, אני גם רוצה. אז בסדר, צריך לדעת, אני מסביר לך, כל דבר יש לו משמעות. עכשיו, נגיד דבר לא, ומה זה אומר לך? מה חשבת שהם חושבים עליך? ודרך זה מאתרים את זה, ואז רואים איפה יש לו ספק, נגיד שאומר, לא יודע מה הם חושבים עליי. זה, אה, פה יש לו ספק נגיד. צריך לשים לב איפה יש לו ספק, איפה הוא, מה יש לו ספק, מה אין לו ספק, מה הוא יותר בטוח, מה הוא פחות בטוח, ולפי זה גם אפשר לדעת איפה למצוא פרצות או... וצריך לדעת, וצריך לדעת. כל משפט שהוא נאמר הוא מסוכן. הוא מסוכן, זה לא צחוק. כן, אתה יכולה גם להגיד לו... עדיף לא להגיד כלום, עדיף כבר לא להגיד, אם אתה לא יודע, אז תשתוק, זהו, לא? למה את אומרת לא? את אומרת עדיף, את אומרת לא? תחליט, או שזה עדיף, כן, אני לא יודעת, ברור שאני לא יודעת. אז עדיף לפעמים לשתוק, אומרים לך, ואז אתה... אין לזה תשובה מוחלטת, תלוי בהקשר, תלוי בהקשר. לא, אבל אני משדרת לו שאני... אני באמת גם רגוע, מפני שאני מושפעת ממך. גם אין לך ברירה, מה תעשי את זה? תעשי, זה יעזור לך. אז אני אומרת, כשאני... כשמישהו עכשיו מנסה להרגיז אותי, אני רואה אותך תכף. אני תכף רואה אותך, אני יש לי תל יד, אני לא מתרגשת מה שאומרים. אז מה אם היא אמרה? אז מה אם הוא אמר? טוב, כולנו נמות. ואני כבר אומר לי, תגידי, מה יהיה? כל הזאת מתים, כל נמות. מה אתה רואה לי את כולם? מה יקרה אם אחרי שתמות את הגלי שאת לא מתה? בכלל, את בבעיה. גם נבוא אליך. אז אני אגיד לך, אתה רואה לי, אז לא התפטרת ממני, הנה אני חזרתי. חזרתי להתפטר ממני. אני אומרת לך. אני יכול לפתור את זה עכשיו. למה הם תלך? לא, אבל האמת היא, באמת, לא משקרת. מאז שאני מכירה אותך, אליה, תגיד מה שאתה... נכון, אתה מקליט את זה, לא מעניין אותי שיחשבו שזה... אבל אני אומרת, אבל זה באמת כך. אני אומרת בכנות, בכנות. אני אמור להאמין לך שאתה אומרת באמת. אני אומרת את האמת, ואני חושבת שגם הוא יכול להגיד את זה. הוא יכול... כי אני, אין לי את החרדות חדימה שלי קודם. בעלי היה עולה לסולם, הייתי מסתכלת, יו, תיזהר, אתה בלי נעליים, אתה בלי סנדלים. הייתי פוחדת שהיא אולי ייפול, אולי זה. עכשיו אני רואה אותו, יצאתי מהחצר, אני רואה אותו על הסולם, הסתכלתי, אמרתי, מה היא בדרך כלל אומרת? ייפול לי ואחר כך אני אומרת, ייפול, מה יקרה? ייפול, יקבל מכה, אני אקח אותו לבית חולי. תראי. ואם הוא ימות, אז הוא ימות, מה זאת? בלבד הוא ימות. ואני הולכת, ואני מבסוטית, אתה יודע מה, זה לא יאומן, אני מה זה מבסוטית? כמה שאת שמחה מזה, כמה שאת שמחה מזה, יבואים שתשמחי עוד יותר, ביום שתפחדי, תפחדי, ושתאהבי את זה שאת מפחדת. זאת אומרת, כמה שאת מרגישה חופשייה כשאת לא מפחדת... גם את זה אני אומרת. רגע, תקשיבי עד הסוף שנייה. תקשיבי עד הסוף. עכשיו נגיד באים לחסל אותך, נניח, וזה מלחיץ אותך. לעומת זאת, אם עכשיו נגיד, תראי, את נגיד יכולה לפחד, נגיד, מכלב שנמשוך אותך, נגיד, הוא נניח. כן, אני מפחד מכלבים שהתחשו. יפה, הוא תכף נמשך אותך. אבל לעומת זאת, את לא יודעת עדיין, חכי. הוא בינתיים בודק, מאיזה צד לנשוך, אבל תסתכלי. בואי נניח, נגיד... זה בשר זקן, הוא לא רוצה. הוא רוצה בשר פרק. טוב, תסתכלי, אבל נניח לדוגמה, נגיד, שאת לא מפחדת עכשיו מהפיל שנמצא פה שיתקוף אותך, נכון? אני כאילו בא להגיד שיבוא יום שאת תפחדי מדברים, לפעמים, אבל תוך כדי שאת מפחדת, זה לא באמת יפחיד אותך. אז תדעי שסדרת את המעגל, את מבינה? אני בדרך לשם. כי גם לא לפחד זה לא... כן, ברור. זה לא מפחד להיות תופעה. לא הפכתי להיות לקוקו, אני עוד... טוב, לא משנה. בואו נחזור לסיפור המקורי. כן.
הרעיון הוא כזה, בכל מחשבה לא הגיונית, מה זה אומר כל מחשבה לא הגיונית? מה זה כולל בתוכו? מה כולל, כשאני אומר כל מחשבה לא הגיונית, יש בתוכו דבר הגיוני. מה זה, מה נכלל בתוך זה? שבן אדם מחפש... כשאני אומר כל מחשבה לא הגיונית, יש בה משהו הגיוני. כל מחשבה לא הגיונית, מה זה כולל בתוכו כל מחשבה לא הגיונית? הגיוני בזה שבן אדם מוצא... לא, אני שואל, מה כולל בתוכו כל מחשבה... כשאני אומר כל מחשבה לא הגיונית, למה אני מתכוון? שלא גירית בעיניי. לא, ברור, אבל אני אומר, כשאני אומר כל מחשבה לא הגיונית, הכוונה כל מחשבה. הכל זה כל, לא, לא, שלא יגיד, הוא אמר כל מחשבה, הוא התכוון. לא, בלי התכוון, בלי התכוון. כל מחשבה. גם אם מישהו אומר לך, קופצות עליי צפרדעים, מפה. הוא אומר לך, קופצים עליי צפרדעים, יש בזה משהו הגיוני. אין משהו שהוא לא הגיוני. אין משהו שהוא לא הגיוני. גם הוא קופצות עליי צפרדעים ונותנות לי פרחים, משהו הגיוני בזה. אז מה הגיוני בזה? תחשבי, למה שאני אדלך? אז הגיוני בזה שבן אדם... מסביר לך, לא, רגע, שנייה, לא, שנייה. כי מחשבה היא צורה של משהו אחר. מחשבה שאתה חושב היא צורה של מהות. נגיד שמישהו אומר, צפרדים קופצים עליי. מה זה מבטא עליי? מה זה אומר צפרדים קופצים עליי? מה זה מבטא? זה מבטא את הרצונות שקופצים עליו. כי מה אכפת לו מהצפרדים? אכפת לו שהם עושים לו רע. מה קופץ עליו שעושה לו רע? הרצונות, הוא לא יודע לבטא את זה. הוא אומר, הצפרדים קופצים עליי. נגיד. אז כולם צריכים לבוא ללמוד אצלך, כי כדי להבין שאחד כזה שמדבר ככה, שזה ככה, אתה מבין? אני מסביר עוד פעם. כל מחשבה בעולם יש בו משהו הגיוני. כל מחשבה. אין מחשבה בעולם שאין בו. כל מחשבה, כל פרנויה, כל דמיון, כל שיגעון, כל מחלת נפש, יש בו משהו הגיוני וחכם. יש בו משהו הגיוני. עכשיו, שמישהו אומר לך דבר לא הגיוני, שמישהו אומר לך דבר לא הגיוני בעיניך כרגע, תנסה לחשוב מה יכול להיות אמת עם מה שהוא אומר, מה האמת? אם אתה אומר אין אמת, אז מי אמר שהוא לא צודק? אולי אתה לא צודק? איך אתה יודע? לסמך מה החלטת שהוא לא צודק? אולי הוא באמת צודק ואתה לא יודע? רבי נחמן הרבה פעמים אמר בדימויים שלו שהמשיח במרכאות סלש, השכל שיעזור לך, הוא המשוגע. הרבה פעמים בספרים של רבי נחמן, המשיח שזה מייצג את, את הישות שתגאל אותך מיסוריך, שתביא אותך לאושר, כן. הוא, רבי נחמן מתאר אותו כמשוגע, כאיש יער, כקבצן, כמישהו שמתרחקים ממנו, כמישהו שחושבים שהוא משוגע וזורקים עליו אבנים. רבי נחמן מסביר לך, המשיח הוא שיעזור לך, זה הוא שאתה בכלל תחשוב שהוא משוגע ותזרוק עליו אבנים. ודווקא הוא, שאתה זורק עליו אבנים, ואתה אומר לו, אתה משוגע, לך מפה, לך מפה, אל תפריע לי, הוא בכלל בא לעזור לך. כן, עכשיו זה עניין של גישה, איך אתה ניגש לדברים. כי אם נגיד שמדברים עם אותו אחד שאנחנו מדברים עליו, אם כשמדברים איתו, אז נגיד אומרים, הוא משוגע, הוא משוגע, ולא מדברים איתו, אז האנשים האלה, הם גם לא יכולים להיות מאושרים, כי יש במציאות גם דברים שהם לא מבינים. השכל הכי גדול בעולם זה שאין הבדל בין שלהם. השכל הזה יותר משוגע מכל המשוגעים שיש בעולם ביחד. ומי שמזלזל במשוגע רגיל, ומאשפז אותו במשוגעים, זאת אומרת שאין לו אומץ לחשוב שאין הבדל בין אשליהן. כי אם הוא היה מסוגל לחשוב שאין הבדל בין אשליהן, אז מה אתה מפחד מזה משוגע שאומר שיש מפלצות? אין דבר בעולם יותר משוגע מלהגיד שאין הבדל בין אשליהן. אין יותר משוגע מזה. אין, זה כאילו, אפילו המשוגע מסכים שזה לא ככה. זה דבר שצריך להבין אותו, זה צריך ללמוד אותו. זה בעיקרון. זה לא... עכשיו, בהקשר לזה יש עוד... רגע, שנייה, רגע, אני מסביר עכשיו. השכל שאומר אין הבדל בין אשליהם, זה שכל שאפילו משוגעים לא חושבים על זה. זאת אומרת, גם המשוגע מסכים שאו שיש אחריו פיל או שאין אחריו פיל. אתה תגיד לו, לא רודפים אחריך פילים, הוא יגיד רודפים אחרי פילים. אז שניכם מסכימים שאו שהם רודפים או שהם לא רודפים. אין אפילו משוגע אחד שאומר, הם רודפים ולא רודפים אחרי בו זמנית, באותו מקום, באותו זמן, אין דבר כזה. וזה, כאילו, מה שגם המשוגע מסכים, כאילו, כולכם מסכים, זה במקרה האמת בכלל. או זה חלק מהאמת, או בשביל להבין את האמת. הקטע של ההפכים, לדעת שזה יש ואין בו זמנית, זה כאילו אם תהיה מספיק חכם, אתה תראה שזה יותר מטורף מה שנדמה לך. כאילו אם הוא אומר לך, רודפים אחרי פילים, ואתה חושב שהוא משוגע, המציאות יותר משוגעת מזה. האמת היא שמצד האמת, בכלל אין הבדל בין רודפים ללא רודפים. זה בכלל אותו דבר. אתה בכלל לא משנה. אם הם רודפים אחריך פילים, תראה, לא, אתה יודע, לא רודפים אחריך פילים, אתה מבין את זה?
רודפים אחריך פילים, אתה כבר מתחיל להתאמץ, אוקיי. נלך, רודפים ולא רודפים בו זמנית. זה מה אתה אמור לדמיין, כאילו מה אני אדמיין? איך אני אדמיין את זה? גם לדמיין את זה אי אפשר, יפה, וזה האמת. עכשיו, זה הכל תלוי, זה תקודרה. מה, אני לא תדמיין? לא, אני בא להגיד ש... זה לא משנה. תקשיב, הלאה. כשמישהו משוגע אומר לך משהו, תזכור שאתה לא מספיק חכם להבין אותו. אם אני חושב שמשוגע? כל פעם שאתה רואה משהו שנראה לך לא הגיוני, זה לא שזה לא הגיוני, שלך כרגע אתה לא מבין את זה, לכן במקום לא נעים לך להגיד אני משוגע, אני לא מבין אותו, אז אתה אומר, הוא משוגע. שמעת, הפסיכיאטר הלך, למד כל כך הרבה שנים באוניברסיטה, פתאום בא אליו בן אדם, והוא לא מבין אותו. הפסיכיאטר לא מבין את הבן אדם. אז מה הוא יגיד הפסיכיאטר? יגיד מה, סתם זרק לי את הכסף והלימודים? אז הוא לא תקשיב, אתה משוגע. אני אתן לך כדורים. אבל מה האמת? שאתה משוגע, שלמדת כל כך הרבה שנים ואתה לא מבין אותו. למה, מה למדת שם? אתה לא מבין אותו, מה למדת? הוא מבין שהוא משוגע. אה? הוא מבין שהוא משוגע. אבל את זה גם היה אפשר להבין גם בלי ללמוד שם משה בשנים. אפילו הוא מבין את זה, עובדה שהוא בא אליך. אבל הוא מבין באיזה אופן אולי משוגע. איזה אופן משוגע? הוא יודע מה זה המציאות, הוא יודע מה זה נורמלי. מה הבשורה רעה, מה הבשורה רעה? שמלא, הם היו אומר לו, תקח את הכדור הזה, והנה תהיה נורמלי, וזה היה עובד. אתה אומר, אוקיי, לקח לו כל כך הרבה שנים ללמוד איזה כדור להתאים לאיזה שיגעון. מה צריך ללמוד? להתמחות שיגעון כזה, הכדור הזה פותר. אבל גם זה לא, אבל גם הכדור לא תמיד עובד. ואז הוא אומר, טוב, תחליף לך כדור. תחליף כדורים בדיוק, הם לא יודעים איזה כדורים. כי זה, היינו צריכים כל כך הרבה ללמוד. יש עוד מחקרים, מתפסים, ואתה, כל פעם יוצאים עוד מחקרים. זה לא משנה. אני מסביר דבר אחד, כל משוגע שנראה לך כמשוגע שבא אליך, אל תזלזל בו. יש משהו חכם שאתה יכול ללמוד ממנו. שאתה לא מודע אליו. שאתה לא מודע אליו. זה הכל. עכשיו נגיד שהמשוגע אומר לי, אני יותר חשוב מנשיא ארצות הברית. אני אוטומני אליעד, אוטומטית מחפש איפה משהו אמר נכון לגביי. זאת אומרת, מאיזה היבט אתה יכול שמה. שמה, כנס גור לזה. אני אוטומטית שואל את עצמי, נגיד שמישהו אומר לי, תקשיב, אני יותר חשוב מנשיא ארצות הברית, אוקיי? אני אוטומטית שואל את עצמי, מאיזה היבט המשפט הזה נכון לגביי? זאת אומרת, מאיזה היבט אני יותר חשוב מנשיא ארצות הברית? אז אוטומטית אני אומר, רגע, מאיזה היבט זה נכון? מהיבט שאני אלוהים. אוקיי, יפה, אז הוא רוצה להיות אלוהים, ולכן הוא לא מצליח לבטא את זה נכון, אז הוא אומר שהוא יותר חשוב מנשיא ארצות הברית. לדוגמה, נגיד שהמשוגע אומר, רודפים אחריי זאבים בלילה. כל לילה אני שומע זאבים שהם מנסים לטרוף אותי, נגיד. מוצבי, אוקיי, איפה אני כל לילה, מאיזה היבט, יהיה נכון לומר שאני, אני אישית כל לילה שומע זאבים שבא לטרוף אותי. מה בא לטרוף אותי כל לילה? אוקיי, זה, אז מה עושים? אוקיי, שנייה, שנייה. זאבים באים לטרוף אותי. מה המהות של זה? מישהו בא לטרוף אותי. מה המהות של זה? מישהו בא לפגוע בי. מה המהות של זה? משהו בא לעשות לי רע. מה בא לעשות לי רע כל לילה? מחשבות, נגיד, רצונות. יפה, מהיבט הזה זה נכון. זה הכל. זה ככה ממפים עד שמוצאים את השורש. והוא התכוון לזה, לזה הוא התכוון, כי זה המהות של מה שהוא אמר. נגיד שמישהו אומר, נגיד, מה אמרנו? נגיד הוא אומר, עוקבים אחריי. עוקבים אחריי, אוקיי. מאיזה היבט, אוטומטית אתה מורה בעיקרון. עכשיו הוא אמר שומרים עליי, פעם אמר שומרים עליי. לא משנה, שומרים עליי, בסדר, זה לא זה. פעם עוקבים עליו, פעם רומזים לו, נגיד שמישהו אומר דוגמה. בוא נלך לשומרים עליי הזה. נגיד שהוא אומר, את לא יודעת כמה אנשים שומרים עליי, כמה אני חשוב וכמה שומרים עליי. אוקיי, מאיזה היבט יהיה נכון לך לחשוב ששומרים עלייך? אוקיי, למה שומרים עליי? כי אני בן אדם מאוד חשוב, כי אני מאוד בעל ערך. אוקיי, יפה. אז, ומה האמת? שבבית מסוים אתה אדם בעל ערך. עכשיו, בגלל שאתה, לא מרגיש בעל ערך, אז אתה אומר שומרים עליי, כדי לשכנע את עצמך שאתה בעל ערך. אתה הבנת את הכוונה? לקחת את המחשבה, שנייה, לקחת את המחשבה של המשוגע, את הפחד שלו, לחשוב את זה על עצמך, לחשוב איפה זה היה נכון לחשוב את זה על עצמי. וככה... אה? זאת השורש. כן, אבל אני אומר, אוטומטית, אני לפחות עושה את זה, שמישהו מספר סיפור, אני אוטומטית מכניס את המחשבה לפה, ואומר, אוקיי, בוא נחשוב למה היא נכונה, או איפה היא נכונה, או מאיזה היבט היא נכונה, ואז אני מוצא שורשים אפשריים, או משהו שזה לא יהיה, ואז עכשיו צריך לראות מה זה אומר אצלו. ובדרך כלל זה כנראה... עכשיו בוא נסביר את זה בעוד הקשר. נגיד שאתה רוצה שמישהו ירקוד. אתה רוצה שהוא ירקוד. אתה אומר לו תרקוד, הוא אומר לך לא רוצה לרקוד, הוא אומר לך אני מפחד לרקוד. איך אתה תשכנע אותו?
אתה לוקח את המשפט, אני מפחד לרקוד, שהוא אמר לך, מכניס אותו לתוך המוח שלך, אומר לעצמך, אני מפחד לרקוד. ואז אתה אומר לעצמך, אוקיי, למה שזה יהיה נכון שאני מפחד לרקוד? אז קופצות לך תשובות אפשריות, כי ככה, כי ככה, כי ככה, כי ככה, אוקיי. יכול להיות שאצלו, זה הסיבות שבגללם הוא מפחד לרקוד. כאילו, אתה לוקח את המחשבה שאתה רוצה לנטרל אותה, אתה מכניס אותה לתוכך, בודק מה האמת בזה, איזה היבט זה יכול להיות נכון. אתה רוצה לגרום למישהו לעשות משהו, הוא לא רוצה. אתה לוקח את ההתנגדות שלו, את המחשבה שלו, מכניס אותה לתוכך, בודק, אוקיי, מאיזה היבט זה נכון, לא למה זה לא נכון. מאיזה היבט זה כן נכון, איפה זה כן נכון, מוצא את השורשים, ממפה מה אצלו בדיוק קורה במוח, ואז אתה יכול להביא לו את ההיפוכים. רגע, רגע, שנייה. כן, שזה לא בדיוק מה שיש לו בראש. זה נכון, יכול להיות. במהות זה לא יכול להיות. ככל שאתה יורד יותר למהות, זה לא יכול להיות שזה שונה, כי זה מהות אחת. דוגמה, נגיד, שהוא אומר, עודפים אחרי זאבים בלילה, המהות של זה, זה יש דברים שרוצים לעשות לי רע. עכשיו, בזה אי אפשר לטעות, כי זה בטוח שזה אותו דבר, כי יש מהות אחת. כאילו, אין, כאילו, לא משנה איזה צורה תלביש, תגיע לאותה מהות. תבין, במהות זה לא יכול להיות שונה. עכשיו, איפה זה כן, נגיד, יכול להיות שונה? נגיד שמישהו אומר לך, נגיד, אני לא רוצה לרקוד. למה הוא לא רוצה לרקוד? כי נגיד הוא מתבייש. נגיד, אתה אומר, אני לא הייתי רוצה לרקוד כי אני מתבייש. אוקיי, אבל לא, אולי הוא לא רוצה לרקוד מסיבה אחרת. אבל אם אתה תיכנס פנימה למהות, ואז מה אם אני מתבייש? כי ככה, אבל רק כי אני לא רוצה להרגיש רע. וזה בטוח נכון גם לגביו. זה שהוא לא רוצה לרקוד כי הוא לא רוצה להרגיש רע, זה בטוח נכון. כי זה המהות של כל... אבל בלבושים החיצוניים, יכול להיות שזה שונה. מה הבנת? מה שאמרת. תסביר. אתה הבנת? במהות זה חייב להיות נכון, בצורות זה לא חייב. אתה רוצה את הדוגמה? אבל לא יודע לך. אוקיי, נניח, אתה נשחק כדורגל עם מישהו, זאת אומרת, שבוע תצטרך. אם אני לא רוצה. אתה מכניס לתוך הראש שלך. במחשבה הזו, שאומרת, אני לא רוצה לשחק. יפה. אבל שאולה מה שאני לא רוצה. נכון. אומר, יכול להיות אולי כי הוא פצוע. כי אני לא מרגיש אותו. יפה, וזה יכול להיות, זה לא חייב להיות נכון. זאת אומרת, זה יכול להיות שיש לו סיבה אחרת, אבל... אולי שהוא לא יודע לשחק. אבל במהות... במהות, אני לא רוצה שיהיה לו רע. נכון. עכשיו רגע, אבל יש פה עוד חלק חשוב בסיפור. המשוגע אומר לך, צריך לעשות ככה וככה. זה שנראה לך כרגע משוגע בעיניך, אומר לך, אתה יודע, צריך לעשות ככה וככה, חשוב ככה וככה, נגיד, אוקיי? עכשיו, איך אתה גם מנטרל אותו? יש פה עוד חלק, יש פה שני חלקים, יש את החלק איך אתה מבין אותו, ויש את החלק איך אתה מנטרל אותו. קודם כל, בשביל להבין אותו, אתה לוקח את המחשבה שלו, מכניס לתוכך, אומר, למה אני הייתי יכול לחשוב כזה דבר? אוקיי, יפה. ואיך אתה מנטרל? אחר כך אתה אומר לעצמך, ואיך אני מתמודד עם המחשבה הזאת בתוכי? נגיד שהוא אומר, רודפים אחריי, נגיד רודפים אחריי, מישהו, נגיד היה מישהו שאמר, מנסים להרעיל אותי, הוא מפחד לשתות, הוא אפילו בבית שלו, הוא נגיד מזג מים, יצא החוצה, חזר, הוא מפחד לשתות את המים, הוא אומר, אולי אח שלי הרעיל אותי, אולי אמא שלי הרעיל אותי, אולי זה הרעיל אותי, אולי נפל מהתקרה משהו, השכן שלי ניסה להרעיל אותי מהתקרה, מפחד, פרנואיד. אם קרה לו פעם אחת כזה? לא. לא, הוא פעם ראה שמישהו שם למישהו מלח בזה במקום סוכר, ומאז הוא אומר, מנסים להרעיל אותי. זה לא קשור לזה, זה רק הולבש. מה זה מנסים להרעיל אותי? עכשיו, איך נגיד את האוזות? אוקיי, למה שאני נגיד יכול לחשוב שמנסים להרעיל אותי? נניח, דוגמה. מה השכל שבדבר? מנסים לפגוע, מנסים לעשות לי רע, מנסים לגרום לי רע, אולי יהיה לי רע וכו'. אבל איך אתה מנטרל את זה? אתה אומר לעצמך, איך אני מתמודד עם זה שאולי מנסים להרעיל אותי? עכשיו, יש פה שני, ואז אתה מסביר לו את זה, או בצורה עקיפה, בצורה ישירה. עכשיו, יש פה שני חלקים חשובים. כי אם אתה לא תבין את האמת שלו, אתה לא יכול לעזור לו. כי אם מישהו אומר לך, מנסים להרעיל אותי, אתה אומר, אוקיי, ומה אני חושב על זה? למה זה לא מפחיד אותי? זה לא מפחיד אותי כי אני לא חושב שמנסים להרעיל אותי. אז אתה לא יכול לעזור לו. מה תגיד לו? לא מנסים להרעיל אותך? אומר לך, אבל אותי מנסים להרעיל. תגיד לו, אבל למה שנסו להרעיל אותך? אומר לך, מה זאת אומרת? אתה לא ינסו להרעיל אותך, אותי מנסים להרעיל. מה לעשות? מה לעשות? אתה לא יכול לעזור לו כי אתה עוד לא הבנת אותו. אתה לא מביא את ההזדהות. לעומת זאת, אם אתה אומר לו באמת, גם אותי מנסים להרעיל. ואני אסביר לך למה מנסים להרעיל אותי בגלל זה, זה, וזה, וזה, וזה. אבל אני מתמודד עם זה ככה וככה. ואז אתה יכול לעזור לו. לכן חשוב גם שתבין אותו, וגם שתמצא בתוכך את המקום שמתמודד עם ההתנגדות שלו. אם אתה, מישהו אומר לך, אני לא רוצה לשחק כדורגל, ואתה אומר, איזה טיפש הוא שהוא לא רוצה לשחק כדורגל.
ואז אתה אומר לעצמך, אוקיי, למה הוא לא רוצה לשחק? אתה אומר, אין סיבה הגיונית למה, הוא חייב לשחק. איך תשכנע אותו שהוא חייב לשחק? עכשיו, אתה יכול, אבל זה קשה מאוד. אם אני רוצה הגיון, אני יכול... כן, אתה פשוט יכול להגיד לו משהו שבמקרה זה יתפוס. להגיד לו, זה מחויב, זה משהו שבמקרה זה יתפוס לך. אבל בגדול, אם אתה מבין, אבל בדרך כלל, בדרך כלל זה לא יעבוד, כי הוא יגיד לך, טוב, אתה לא מבין בזה. זה משהו כזה, נניח. אבל אם אתה מבין, אוקיי, למה אני לא הייתי רוצה לשחק כדורגל? כי נגיד, אני עייף, נניח, ואז אתה, אוקיי, זה כי אני עייף, כי אני פצוע, כי אני לא יודע לשחק, כי אני מפחד מכישלון. נגיד, מצאת אופציות. ואז אתה מתחיל עם הפודקאסט, אוקיי, תגיד לי, ולמה אתה לא רוצה לשחק? אתה לא נלחץ, למה אתה לא רוצה לשחק? כי ככה, ואתה מתחיל למפות, מצאת את הסיבה. ואז אתה אומר לעצמך, אוקיי, ואיך אני, מה אני חושב על הסיבה הזאת? כאילו, למה אני מוכן לשחק למרות שאני עייף? או אם אני הייתי מפחד בכישלון, מה היה גורם לי לשחק? זה וזה וזה. אז אולי נגיד את זה גם לא. כאילו, ואם הוא מביע התנגדות, אתה עוד פעם צריך לבדוק. אם אני הייתי חושב את זה, מה הייתי חושב כנגד זה כדי לעשות את ההפך? ולכן, זה חוכמה גדולה לדעת לעשות את זה. צריך לדעת מה הוא אומר. לדעת להזדהות איתו, להכניס את זה לתוך המוח שלך, לקחת את מה שהוא אומר, את הצורה של מה שהוא אומר, להעביר את זה למהות של זה, מה זה מייצג, מה המשמעות של זה הפנימית, מה זה יכול לפתור, מה השיטות, אני אישית משתמשת בזה בעבודה שלי. כפי כמה שאת יודעת. אני משתמשת בזה. לא ידעתי שזה גם בדבר הזה, אבל אצלי... מה לדוגמה? כשאני רוצה... להרוויח עוד כמה שקלים. אף אחד לא שם. אז אני מנסה להיכנס לראש שלה, מה היא הייתה עכשיו רוצה לשמוע ממנו, לדעת ממנו. זה דומה לזה. זה לא בדיוק זה, זה דומה לזה. כן, זה דומה לזה. אבל אני כל הזמן מנסה להיכנס לראש שלה. יפה. עכשיו נראה אותך נכנסת לראש של הראש, שהוא בכלל משוגע לגמרי. להיכנס לראש שלו לכם, אמרו על רבי נחמן, תקשיבי רגע אחד. זה לא בדיוק על רבי נחמן, אבל זה היה בהקשר של רבי נחמן, והיחקה מכל האדם, אפילו יותר מן המשוגעים. כשרבי נחמן היה חכם יותר מכל בני האדם, אפילו יותר ממשוגעים. עכשיו, מה זאת אומרת, היה חכם יותר משוגעים? ברור שהוא חכם יותר משוגעים, הוא חכם יותר מכולם, זה ברור שאותם המשוגעים. מה הכוונה אותם המשוגעים? שהוא אפילו הצליח להבין את המשוגעים ולהיות יותר חכם מהם. אתה יכול להבין את המשוגע ולהיות יותר חכם, ולמרות שאתה מבין אותו, ולמרות שאתה מבין אותו, אתה יש עוד יותר חכם, כאילו אתה מבין אותו ואתה לא הופך להיות משוגע, אתה יותר חכם ממנו. נו, זה מה שעשית קודם, לא? נכון, כי רוב האנשים הם לא משוגעים, כי הם לא מבינים את המשוגע. אז הם פחות חכמים מהמשוגע, כי הם לא הבינו אותו. אבל גם משוגע פחות חכמים, כאילו... נכון. אבל יש אחד שיותר חכם אפילו במשוגעים, שאתה יודע, הוא מבין, כאילו אפילו את המשוגע הוא מבין, הוא יכול להסביר למשוגע את עצמו, אף על פי כן הוא לא משוגע, והוא יותר חכם מהמשוגע. הוא אמר, אתה יודע מה, הוא אמר לי מה היית עושה אם למשל כמה מכוניות היית רואה שנוסעים אחריי, מה היית עושה? לא קרה לך אף פעם, אז את לא יודעת מה לעשות. אז אמרתי, אני רוצה להגיד לך שדווקא לפני שבוע, יש מישהו שהוא מכיר אותו, שאני קצת חוששת ממנו וזה, אז אמרתי, אתה זוכר אותו, את הבן אדם? אז הוא אומר, כן. אמרתי, אתה יודע מה, אני כל הזמן נדמה לי שהוא רודף אחריי. אז אני עכשיו שבוע ראיתי שהוא, לא הוא, אבל ראיתי שתי מכוניות נוסעות אחריו. הוא אומר, מה אתה אומר, כבר מה עשית? אז אמרתי לעצמי, יש לי אפשרות או לפחד ולברוח, או לראות מה יעשו לי. אני אומרת, מה יעשו לי? ונתתי להם לנסוע, ושייסעו, עד שימאס להם, מה אכפת לי? אז הוא אומר, מה, לא אכפת לך? אמרתי, לא אכפת לי, מה יעשו לי? הנה, ראית, אבל שובה לך, מה, לא אכפת לך? ואת אומרת, לא אכפת לי? לא אכפת. טוב, אבל לי כן אכפת. היית נפל במלכודת, שהוא הציב לך מלכודת בלי לדעת שהוא מציב לך אותה. אה, לא אכפת לך? אז היא צריכה להגיד לו, לא, אכפת לי אבל. היא אומרת, לא, לא אכפת לי. אז הוא, היית למה? מה, לא יכול להיות שהוא עכשיו גם? הוא שאל את זה בצורה, אני מכיר גם את הבן אדם, הוא שאל את זה בצורה של, אבל לא אכפת לך? כאילו, אבל לי כן אכפת. ואת אומרת, לא, לא אכפת לי. טוב, בסדר, את משוגעת, לא אכפת לך, אני חכם, אני אכפת לי. צריך לדעת בדיוק מה הוא רוצה לשמוע, מה הוא רוצה. אבל גם צריך לדעת, אני מסביר לך עוד פעם, לעשות את זה בזהירות, שזה לא יהיה מצב שאתה תגרום לו להשתגע עוד יותר, כי הוא יתחיל עוד להאמין. אתה צריך לדעת במה הוא כבר מאמין, ואתה לא תגרום לו עוד נזק, במה הוא לא מאמין, ואתה עכשיו תכניס לו מחשבות שאפילו הוא לא האמין להם. נגיד שהוא אומר, מדברים עליי, אוקיי? נגיד, מסתכלים עליי.
נגיד שהוא אומר מסתכלים עליה לדוגמה, ואז אתה אומר לו, אוקיי, ומה הם נגיד רוצים ממך? אז נגיד שעל זה הוא עוד לא חשב על מה הם רוצים ממנו, הוא חושב שמסתכלים עליו, אבל הוא עוד לא דמיין את הדמיון של מה הם מסתכלים עליו. אז אתה תגיד לו, ומה הם מסתכלים עליך, נגיד, מה הם רוצים? ועכשיו אתה בשאלה הזאת, אם לא ידעת מה לשאול, גרמת לו למציא עוד דמיון שהוא לא המציא אותו גם קודם. כאילו, כי אתה גם צריך, כי יש גם שהמשוגע מדמיין דמיון, עוד לא בנו לו כל הסיפור, כי הוא הרי דמיין את זה. אז עכשיו אתה שואל אותו שאלות, שעכשיו אתה גרמת לו לפתח את הדמיון שלו. אז אתה צריך לדעת, רגע. רגע, זה שמה חושבים עליו, זהו, עוד לא, הוא עוד לא החליט מה חושב, הוא עוד לא חשב על זה, למה לך להכניס לו מחשבה מה חושבים עליו? אבל אתה צריך לדעת, וצריך לדעת לפעמים כן, לפעמים לא. צריך לדעת. תלוי בהקשר, אתה צריך לדעת, אתה צריך כמה שיותר לשכנע אותו לפה, מדי פעם הזו, זה כמו לרקוד כזה בדיוק, מדי פעם טיפה ימינה, טיפה שמאלה, טיפה עד שתגיע בדיוק למינון המתאים. אליעד, זה רק בעל מקצוע, מה זה בעל מקצוע? כאילו בן אדם מנוסה, רק ניסיון. שאתה עוסק בזה... זה לא קשור לניסיון, זה קשור לשכל. אם יש לך שכל, אתה לא צריך ניסיון. נכון, נכון, אבל לא, אם יש לך שניים, אז זה יהיה עוד יותר. לא, אם יש לך שכל, זה מספיק. כן? לא צריך ניסיון, מספיק שכל. טוב. ששאל אותך? אתה רגע, הוא. אתה. במהלך השיחה הזכרת משהו שבן אדם רוצה להביא לידי ביטוי את החשיבות שלו, ואחד הדברים, אחד הדרכים זה למשל לפתוח עסק או לכתוב ספר. כן, למשל. והדבר שלו זה, זה הסיפורים האלה. לדמיין שהוא המשיח, נגיד. אז חשבתי על פתרון אפשרי, זה אולי שהוא באמת ישים את זה בכתב, כל מה שהוא חושב. ותבטיחי לו שתוציא את זה לאור באחד מהם. יכול להיות שזה פתרון. הוא גם יהיה לו הזדמנות לקרוא את זה ולהבין את עצמו. וגם באמת אולי יצא מזה משהו. ‫הייתה שאלה אחרת. ‫-לא משנה, הלאה. ‫דבר אתה. ‫איך אני יכול לצפי, נגיד, ‫מישהו שמייחס לאיזו ישות ‫או למישהו, מייחס לו יכולות, ‫כוחות שאין לו, ‫או אני חושב שהוא מייחס לו ‫כוחות שאין לו. ‫למה אתה שואל את השאלה הזאת? ‫אתה הוא שאל. ‫-לא, רגע, שנייה, השאלה שלי... ‫כל ישות בעולם שאתה מייחס לכוחות, ‫אתה מייחס לכוחות שאין לה. וגמור, לפי הסכן שלו, יש לך הוכחה של, נגיד שמישהו מרביץ לך. תן לי דוגמה לישות שיש לה כוח, נגיד. נגיד, למים יש כוח להפוך אותך להרוות את צימונך. אתה יכול להוכיח, נגיד, למים יש כוח. מה הכוח שלהם? לגרום לך לא להיות צמא. נגיד, אתה נותן לישות הזאת כוח. האם למים עצם יש כוח? האם המים הפכו אותך ללא צמא? האם זה ששתית את המים זה מחייב את זה שלא תהיה צמא? כן? אלא מה, אלא מה, שזה אמונה פופולרית. כי מה האמת? שאתה לא צמא, כי אתה לא צמא. ושתית המים, ושתית המים, זה לא בהכרח קשור. אתה לא יודע מה זה עבודת אלילים, שאתה נותן כוח למשהו שהוא אפשרי ולא מחויב? כל דבר שאתה חושב שהוא מחויב, זה נקרא לתת כוח למשהו שאין לו כוח. מאוד פשוט. זה אותו שורש. שבטוח אין לו כוח? כל דבר בעולם שאתה חושב שהוא מחויב, זה נקרא לתת למשהו שהוא אפשרי לתת לו כוח. הכל אפשרי? לא יודע, אני חושב. לא יודע, אמרו EAP, משהו. טוב. הבנו? אתה הבנת אותנו? עוד משהו קטן. כן, דברי. קטן. כשאני מדברת על הבן אדם, כשנותנים לו את הקודים, והוא יושב והוא לומד את השפה, הוא הרי משקיע... משקיע זמן. שמה אנשים נותנים לבן אדם? לא, כשרומזים לו משהו, והוא צריך לפנח את זה. הוא חושב שיש רמזים, והוא צריך לפנח אותם. הוא חושב שרוצים שהוא יוכל להתקשר איתם, להבין. הם רוצים שהוא יבין איזושהי שפה, והוא ישב ולמד. עכשיו אני חושבת, האם כשבן אדם משקיע כל כך הרבה מאמץ, הוא גם לא באמת משקיע כל כך הרבה מאמץ. מה, את חושבת שהוא יושב לפנח את הקודים? הוא אומר, יש לי קודים וזהו. לא, הוא יושב, הוא מחבר מספרים, וזה נותן לו ככה. נניח, נניח, אז. לא, אז נשאל שאלה, והוא מגיע לכל מיני תוצאות. אז לא כדאי להגיד לבן אדם כזה, תשמע, אתה משקיע כל כך הרבה דברים, שתכלס לא יוצא לך מזה כלום. אז אם לא, תשקיע... לא, אל תגידי כזה דבר, את מזלזלת בו. מה זה לא יוצא לך מזה כלום? לא יוצא לך מזה כלום, הוא אומר לך, את לא יודעת שיוצא מזה. אני לא יכול להתעלם במשמעות החיים שלי. יש משמעות החיים שנמצאת בזה. זהו, אז אני אומר, רבי נחמן דיבר על זה, רבי נחמן אמר, בכל דבר בעולם יש רמזים
שאלוהים מרמז לך, בכל דבר בעולם, כל דבר שאתה שומע, אפילו עכשיו את שומעת את הרעש של השרשרת זזה, יש בזה רמז. אם היית חסידת ברסלב אמיתית, מה שאת לא, היית אמורה לשאול את עצמך, הרעש הזה שאני שומעת עכשיו שזה זז, מה זה אומר לי הרעש הזה? מה זה מרמז לי? זה צריך להיות פסיכי לכל הראש, כל דבר שיזו, כל דבר זה, זה... או חכם על כל הראש, או חכם על כל הראש. אל תזלזלי, אל תזלזלי, דיברנו, לא לזלזל במי שנראה לך משוגע, נכון? מה רבי נחמן אמר? עכשיו רבי נחמן נראה לך משוגע. למה אתה אומר לי, אל תזלזלי, אני כן מזלזלת, מה? אז אני מזלזלת, בזה שאת מזלזלת. אני מזלזלת בזה שכל דבר... אז אני מזלזל בזה שאת מזלזלת. מה אכפת לי? בסדר, מה אכפת לי שאת מזלזלת? אני מסביר, רבי נחמן הסביר שכל דבר יש בו רמז, כל דבר יש בו רמז, כל דבר. אולי אני יותר חכמה מרבי נחמן. יכול להיות. בינתיים הוא כתב ספר לקוטי מורן, ולא את. אני צעירה, מה זאת אומרת? באיזה גיל הוא כתב? הוא מת בגר, כבר ב-37 הוא מת. באמת? כן. לא, אתה רציני? כן. 37, 38, משהו כזה. וחוץ מזה, אתה יודע כמה ספרים אני כתבת. עוד לא ראית? את הספר ליקוטי מורן, אבל לא כתבת. ויוצא כל במגירה בנתן. כתב, קראת את הספר ליקוטי מורן? כתבת ספר כזה? איזה ספר? איזה מה? את אפילו לא מכירה את הספר בכלל. מה אם אני לא מכירה? אולי טוב שאני לא מכירה אותו. יכול להיות. יכול להיות שזה הפסד שלך. יותר טוב. לא משנה, אני מסביר אותם. רבי נחמן הסביר, בכל דבר בעולם יש רמזים, ואתה צריך להבין מה הרמזים שאלוהים מרמז לך בכל דבר. זה באמת רציני כל דבר. כן. כל הקטע של קודלים לזה, כל דבר יש לו איזה שורש אלמנט. כל דבר. זה מה שאמרת, להבין את הסמל, להבין את הראש. מה זה אומר לי, מה משמעות יותר מורים? איך אני יכול להבין אם זה באמת נכון או לא? כשאתה אומר לי, כל דבר יש לו רמז. כמו שאומרים לי, הכל לטובה. התשובה היא, התשובה היא שכשלא תהיה לך שאלה איך אני יודעת אם זה נכון או לא, זה סימן שזה נכון. שיגעת, בדיוק. בדיוק, כן, גם הוא נותן לך חישוב. מה, עוד פעם, לא. שתן לי נזמן. כשלא תהיה לך שאלה אם הבנת או לא הבנת, זה סימן שהבנת. כשאת אומרת, איך אני יודעת אם הבנתי נכון או לא, אז עוד לא הבנת. אוקיי. אני משנה, לא היה חשוב לי מה שאמרת. זה מולטיטאסקינג רציני, להגיע לדבר כזה. לא, אבל באמת, כשאומרים לי, הכל לטובה, למשל. בואי לא ניכנס לזה עכשיו. לא, לא. לא. טוב. זה לא לעניין. כן, על זה, דבר. לא, לא על זה. אז רגע, אז אין אחד כזה באמת אומר שהוא משקיע והוא זה וזה. אז מה צריך להגיד לו? צריך להגיד לו, נכון, בוא תעשה את זה בצורה מסודרת, ואז תפענח מה באמת רוצים לך. מה, תשב עוד? תשב עד שתדע? לא. לך למישהו, אם אין לך ברירה, שב עד שתדע. אבל תחפש את האמת, ואו נגיד, תפנה לליעד, הוא יעזור לך לפענח את הקודים. נגיד לו, אוקיי, וכבר הגעת למסקנות מהקודים האלה, מה הם אומרים לך? אומר לו, אני עוד לא יודע, אני בודק. כן, הוא אומר לו. אוקיי, אתה רוצה עזרה לבדוק? יש לי מישהו שמפענח קודים כאן, אתה רוצה שהוא יעזור לך לבדוק? אתה מבינה? ואז אני אעזור לו לפענח את הקודים. אז אני מסביר לו, למה אתה חושב שהקוד אומר כך, אולי הקוד אומר אחר, אז לפי מה הגעת למסקנה הזאת, ואיך הגעת לזה? ודרך זה, בעצם, מתחילים להסביר לו איך לחשוב בהיגיון. כן, אני מבינה ש... אז דרך לחשוב בהיגיון, אז הוא מתחיל לחשוב בהיגיון דברים אחרים. בקיצור, אני לא צריכה להגיד לו שום דבר, כי אני לא יודעת איך להגיד. וכל דבר שאני יכולה להגיד... תכף היא תשאל, לא? אולי. נכון? טוב. אני יודעת שזה נכון, אני... אוקיי. מה אתה רצית להגיד? לא, זה פשוט מאכזב אותי, חשבתי שאני קצת יותר חכמה ממה שאני עכשיו מבינה. אבל עכשיו את יותר חכמה, שהבנת שאת פחות חכמה. כן. מה אתה רצית להגיד? יש תופעה ששמעתי, שספרות על זה, שאוכלים איזה פטריות או משהו בבנות האלו, והוא נכנס לאיזה חיה או משהו. מה? הוא מזהה את עצמו. אוקיי, נניח, אז... מה זה, איך, זה גם קשור לכל הסיפור הזה של המנוע שם? תשאל איך זה קשור. מה? תשאל איך זה קשור. איך זה קשור? כי זה קשור, קשור, קשור. נגיד שבן אדם נגיד לוקח סמי הזיה, אז הוא פתאום הוזה משהו. מה זה ההזיה שהוא הוזה? זה פרספקטיבה נוספת להסתכל על המציאות, שבדרך כלל לא רואה את המציאות ככה, ועכשיו הוא רואה את המציאות ככה, זה הכל. אבל בצד האמת, כל מה שאתה הוזה עם סמי הזיה, או שמישהו הוזה, זה גם נכון מהביתים מסוימים, גם בלי לקחת סמים. כל הזיה. לא משנה מה אתה הוזה, מבית מסוים זה נכון, אם אתה מספיק חכם, סלש מספיק טיפס, זה לא משנה, אתה יכול לחשוב את זה לא בלי הסם הזה.
אז אתה גם יכול לעזור למישהו שלקח סמי הזיע, כי אתה מבין אותו. אתה מבין למה הוא חשב, למה הוא חשב, למה זה נכון, אז אתה יכול לעזור לו גם בלי לקחת הסמים שהוא לקח. הסמי הזיע עושה, איזה פעילות מוחית מסוימת שגורם לו לעזות? אני אתן לך דוגמה. איזה משתלב כאילו עם הסם. כן, עם הסם. בן אדם רעב, לפעמים הוא מתחיל לראות דברים אחרת, נכון? נכון. למה? ככה, נכון? אחרי תזמון. אה? כל מיני, נגיד... דוגמה, אני אתן לך דוגמה. נגיד, אתה רואה את הבית. לא, בית נחמד. אוקיי, מה יקרה אם תהיה רעב? אתה תתחיל להגיד, מה זה הבית הזה לא מסודר? לא זה, למה? מה זה קשור? אז אני אתן לך לאכול, פתאום תגיד איזה בית מסודר. איך זה יכול להיות? אלא מה, היה לך תהליך פיזי שהשפיע על התפיסה שאתה תופס את המציאות. לקח את הסם הזיה, נגיד מישהו לוקח, סם הזיה משהו, זה שינה לו משהו ברמה הפיזית, והדבר הפיזי הזה פתאום שינה את ההסתכלות של המציאות, פתאום מרגיש כעס, אז הוא צריך לדמיין משהו, פתאום מרגיש עושר, אז זה אפשר לו לדמיין משהו. כל מיני דברים. אבל המחשבה שלי בא להגיד שמשהו הזה, זה המחשבות שהן נכונות גם בלי קשר לסם. שמבטים מסוים מחשבות על נכונות גם בלי קשר לסם. מה הכוונה שאתה אומר מהיבטים מסוימים? מההיבט שהוא חושב או אתה מתכוון להגיד משהו אחר? אה? גם מההיבט שהוא חושב. כל דבר הוא גם רק נכון. אתה זוכר? כל דבר הוא גם רק נכון. אז מהיבט מסוים גם מה שהוא חושב זה נכון. כל הזיה שהיא מהיבט מסוים נכון. יש לנו גם את היקומים מקבילים בנוסף לכל, שכל הזיה חייבת להיות נכונה, כי אם יש לך אינסוף יקומים, יש לך אינסוף אפשרויות, כל אפשרות נכונה. מה? מה זה רלוונטי? מה זה לא רלוונטי? זה משנה, אם אתה לא רואה את זה, זה לא משנה, אם אתה רואה את זה, זה משנה. כשמישהו הוא זה משהו, תמיד יש באיזה שמץ של אמת. אין דבר שהוא לא אמת לי בכלל. ומצד האמת, כל מה שמישהו הוא זה, זאת האמת לאמיתה היחידה. אלא מה? שיש הרבה אמת לאמיתה היחידה. גם ההפך של זה, זה האמת לאמיתה היחידה. והאמת היא שזאת האמת באמת, שיש לך גם מה שהוא אומר זה מחויב להיות נכון, וגם מה שההפך שלו זה מחויב להיות נכון. וזה גם אפשר להסביר. לא. וגם מה שאתה אומר זה מחויב להיות נכון. זה יכול להיות משהו מגלגולים קודמים? לא קשור לגלגולים קודמים. איך אתם יכולים לעזור? רגע, שנייה, אתה שאלת. זה לא קשור לגלגולים קודמים, אין קשר. למה אין קשר? כי סך כל המחשבות נכונות גם עכשיו, בלי קשר לגלגול קודם. אם נגיד מישהו מתחיל לדבר כמו טוקי, נגיד סתם. זאת אומרת, אולי בגלגול קודם הוא היה טוקי, זה לא קשור, כי כבר בגלגול הזה, מהיבט מסוים, הוא טוקי. לדוגמה, כל בני האדם הם טוקים כי הם מחכים אחד את השני. נגיד, בדברים מסוימים. סתם אתה לך דוגמה, אתה מבין? לא צריך לחזור לגלגול קודם. כל הגלגולים האפשריים הם כבר כרגע בך. נגיד שפעם... בגלל הגלגולים הקודמים. לא, אבל לא כל הגלגולים כבר קרו, כי יש גלגולים שעוד לא קרו. הרי אתה, יש לך עוד אינסוף זמן קדימה. לא חוויתי אותם נניח בנפשי. ברגע הזה כרגע יש לך את כל ההיבטים האפשריים. ברגע הזה כרגע אתה הכל. אתה כרגע מי שאתה. הרי אם תסתכל פנימה, אתה תמצא בתוכך. אותך, ואת כל ההיבטים, ואת כל מה שאפשר להיות, אתה כבר כרגע, בהיבטים מסוימים. כל מה שאפשר להיות, מה שאי אפשר להיות, מה שאפשרי שיהיה, מה שאין, מהיבטים מסוימים אתה כזה כרגע. ולכן לא צריך גלגולים, כי זה כבר כרגע ככה. מה אתה חושב על הגלגולים? זה תשאל אותה אחר כך, בדרך. אותי? כן? פה הלאה, מה אתה רצית להגיד? איך אדם יכול לעזור את ההזיות האלו בלי המחויבים? יפה. אפשר לעשות... כן. מה זה תלוי? אם אתה לוקח את המחויבים שלך, ואתה מטיל ספק בכולם, אתה חייב לעבור דרך כל המחשבות האפשריות. אם אתה לוקח את הדברים שאתה חושב שהם נכונים, ואתה אומר, מי אמר שזה נכון? אז מי אמר שזה נכון הזה מעביר אותך דרך כל האפשרויות האפשריות. אתה הולך ברחוב, נגיד, אתה הולך ברחוב, אתה פותח טלוויזיה, אוקיי? אתה רואה שמדברים על ביבי, נגיד. עכשיו, מה אתה אומר? על מי מדברים? על ביבי. מה מחויב שלו? שלא מדברים עליי, נכון? וזה אומר, מי אמר שלא מדברים עליו? אולי מדברים עליי?
כשאתה מטיל לי ספק במחויבים שלך, אתה בכל מקרה חייב לעבור את כל השיגונות האפשריים. ואתה מספיק שלא יכול להיות שיש שיגעון אחד שאתה לא תחשוב אותו בדרך לסוף. ואם לא חשבת אותו, תקשיב, אם לא חשבת אותו, אז הקפת אותו. זאת אומרת, נגיד דוגמה. אתה אומר, עכשיו אתה פותח טלוויזיה, מדברים על ביבי. אתה אומר, רגע, אז מה מחויב? מחויב שלא מדברים עליי. אוקיי, אבל אתה לא בדקת, אולי מדברים עליו. אולי מדברים עליו, אתה לא יודע, נכון? אז הנה, לא חשבת על כל האפשרויות, אלא מה? שברגע שאמרת, אולי לא מדברים על ביבי, אלא מדברים על מישהו אחר, זה בעצם יצאת ידי חובה של אולי מדברים על מישהו עליו. זה אותו דבר, כי המהות זה אותו דבר. אבל כשאתה לוקח את המחויבים שלך ואתה מטיל ספק, זה בעצם גורם לך לעבור על כל האפשרויות החשיבה, ככה שאף שום משוגע לא יכול להפתיע אותך. אני אגיד לך, אתה יודע, אני כל כך משוגע שאני חושב, מה אתה חושב? אני בכלל חושב שאין הבדל בין יש לאין, מה אתה מאיים עליי? אתה מבין מה אני אומר? אתה יודע מה... אם משוגע יכול להפתיע אותך, כאילו אם יש איזו מחשבה שאתה אומר, אין, אולי פתאום איזה משוגע יפתיע אותי. אין דבר כזה, איך יכול להפתיע אותך? אתה אמור לעבור על כל האופציות, לבדוק את כולם. ואת המהות של כולם. אז נגיד אדם כזה, אני לא יכול להיות מופתע. להיות מופתע במובן הזה שהוא מתפעל. הנה, עשית מניפולציה, נכון? מה זה ממה הוא יכול להיות מופתע? אולי הוא לא יכול להיות מופתע? מה האמת? שיכול להיות שאם הוא ישכח את זה, אז הוא יכול להיות מופתע. אם הוא ישכח שהוא יודע את מה שהוא יודע, אז הוא יכול להיות מופתע. או אם הוא ישכיח עם עצמו, הוא יכול להיות מופתע עוד פעם, נגיד. אז זה לא משנה עכשיו, זה משנה. אה? לא, זה לא הנושא המרכזי. אבל איך אתה יודע איזה שאלות לשאול? כשאתה אומר, תשאל את עצמך משהו. איך אתה יודע איזה שאלה אני צריכה לשאול את עצמך? טיפ שלי, אל תשאלי את עצמך כלום. קובע מה?